עושים קדושי אליהם, כמו הרבי, איפה אקמן? אני אומר לכם, מי רשבי עד היום? זה אקמן מלוביץ'. אני מאמין שהוא בשם תן שורים לתנאים, לדור האריזל, לכל הדורות. כולם שומעים לרושיבה שנקרא הרבי לוביץ'. כולם שם בטילים לו כהפרדה. הוא זה קרח מהקרית ספר, משמו בזכר לדבר על דיון לבדה. הוא זה זבל מנתיבות, הוא זה תמם עם כלי לברק. כפרה עליו הם וכל בני ברקיהם. מה הוצפה הזאת? משלחים לשנותם על קדושי העליון. זה הבעיה של אנשים, גסות הרוח שבו תרדתו מן העולם.